היום יום כ"ו באייר, זה הילולה של הרמח"ל הקדוש. הרמח"ל רבי משה חיים לוצאטו, הוא חי לפני כ-250 שנה, וכולם מכירים אותו על שום ספרו הקדוש מסילת ישרים. הספר מסילת ישרים הוא ספר יסוד. כדאי לקרוא אותו וללמוד אותו פעם. כדאי לא רק לקרוא וללמוד אותו פעם, אלא כדאי לחזור עליו מאות פעמים. והלוואי ונחזור עליו מאות פעמים ויחלחלו הדברים ויהיו חקוקים על ליבנו. אמן. שם הרמח"ל כותב בתחילת הספר, תדע לך שהתועלת מקריאת הספר הזה לא יוצאת אם תקרא אותו רק פעם אחת, אלא התועלת יוצאת מהחזרה עליו וההתמדה, כי זכרו לך הדברים שנשכחים בטבע. ואנחנו רוצים לציין נקודה אחת מתוך הדברים שאומר הרמח"ל במסילת ישרים ולהדגיש אותה. אני אתן דוגמה. יש פסוק בספר תהילים שאומר, אז אמרתי, הנה באתי. במגילת ספר כתוב עליי. אומרים לנו הצדיקים, מה הכוונה? השאלה היא איך אדם ניגש ללימוד התורה ואיך אדם ניגש במיוחד לקריאת התהילים. אדם קורא תהילים. הוא לא רק קורא מה שדוד המלך כתב לפני שנים כשעברו עליו צרות קשות ורעות, משברים וגלים, נפילות וירידות וכישלונות, עליות וירידות, שבח והודאה להשם יתברך. אלא דוד המלך הכניס בתוך ספר תהילים שכל יהודי ויהודי, בכל מצב שהוא, ימצא את עצמו בתוך הספר תהילים. נמצא עניין בדרך. כן, מה שעובר עליו בחיים, הכל כתוב בתוך ספר תהילים. אם במצב של מצוקה, אם במצב של שמחה, אהבתי כי ישמע השם את קולי תחנוני, במצב של קושי, כי היה אל תהרוג על אפיקי מים, כן נפשי תהרוג אליך אלוקים. דוגמה לדבר, דוד המלך אומר בספר תהילים, פסוק מאוד יסודי, ואני קרבת אלוקים לי טוב. מה טוב לי בחיים? טוב לי שיהיה לי הרבה כסף, טוב לי שיהיה לי בריאות, ככה אני חושב, ככה הדמיון שלי אומר. דוד המלך אומר לך, תדע, ואני קרבת אלוקים לי טוב. כל אחד ואחד מאיתנו כשהוא קורא את הפסוק הזה הוא קורא, ואני על עצמו. הוא מזכיר לעצמו, אני מזכיר לעצמי, אריאל, מה אתה חושב לך? שטוב לך אם יהיה לך הרבה כסף, שטוב לך אם יהיה לך בריאות כמו שאתה רוצה ולא כמו שהשם תכנן לך? מה שטוב לך זה קרבת אלוקים. אומר הרמח"ל, יסוד כזה, כי רק הדבקות בהשם זהו הטוב, וכל זולת זה. זאת אומרת כל דבר חוץ מזה, חוץ מקרבת אלוקים. כשיחשבו בני האדם לטוב, אם אנשים ידמו לעצמם טוב אחר, אינו אלא הבל ושב נטעה. זאת אומרת, הטוב האמיתי זה רק הדבקות בהשם. רק הדבקות בהשם זה הטוב האמיתי. כל דבר שחוץ מהדבקות בהשם, אינו אלא הבל ושב נטעה. זה דמיון, זה תעתועים. אדם משלה את עצמו, אני במצב כזה וכזה, יש לי איזושהי צרה. אם אני אחלץ מהצרה הזאת, אז יהיה לי טוב. ומה אתה חושב שהקדוש ברוך הוא הביא אותך למצב הזה סתם ככה? הקדוש ברוך הוא רוצה לב נשבר ונתקה, אלוקים לא תבזה, אני הצדקה ושפל רוח אשכון. לפעמים הקדוש ברוך הוא מעביר אותנו כל מיני ניסיונות, משברים וגלים, אבל כל זה בשביל שנפיק מזה את התועלת של קרבת השם. לכן אומר דוד המלך עליו השלום בספר תהילים את הפסוק, אחת שאלתי מאת השם אותה אבקש, שבתי בבית השם כל ימי חיי, לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. לא רק דוד המלך אומר את זה על עצמו, אלא כל אחד ואחד. מה המשאלה שלך בחיים? כן? שאלו אותך מה המשאלה המרכזית שלך בחיים. היית אומר, אחד אומר, יש לו מינוס בבנק, מלא חובות, זה משגע אותו, אשתו צועקת עליו, אז המשאלה שלו זה שיהיה לו $1,500,000. אחד אומר, מה המשאלה שלו? שיהיה לו שלום בית. אחד המשאלה שלו, שיהיה בריאות לילדים שלו. כן? דוד המלך מה אומר? תדע לך מה המשאלה שהנשמה שלך באמת רוצה. אחת שאלתי מאת השם, אותה אבקש. אני לא מפסיק לרצות את זה, לא מפסיק לבקש את זה. מה? שבתי בבית השם כל ימי חיי. לבוא לשבת ללמוד תורה. לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. לא רק ללמוד תורה בשביל לדעת עוד ידיעה,
לדעת מה שכתוב בפרשת השבוע, למשל בפרשת נשוא, שכתוב על אישה סוטה, וכתוב על ברכת כהנים, וכתוב על מתנות הנשיאים. לא רק זה, אלא לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. לדעת שאני נכנס למערת המכפלה למשל, שאני נכנס לתפילה, זה נועם השם. מה זה נועם השם? הנעימות הכי גדולה. איך אומרים בשיר ידיד נפש? ידיד נפש אב הרחמן, משוך עבדך אל רצונך, ירוץ עבדך כמו אייל, ישתחווה אל מול עדריך, יערב לו ידידותיך. מה זה יערב? מלשון ערבות. ההרגשה של קרבה להשם יתברך, ערבות, נעימות, ידידות, נועם, זיו, הרגשה של קרבה להשם יתברך, מנופת צוף בכל טעם, הטעם הכי טעים שאתה מכיר בעולם, הגלידה הכי טובה, הכי יקרה, המנעמי החיים הכי נפלאים שיש בעולם. יערב לו ידידותיך, להרגיש בקרבה עם השם, מנופת צוף בכל טעם, זה הדבר הכי טעים והכי נעים. אם אדם מאמץ לעצמו את קריאת ספר התהילים באופן כזה, אומר דוד המלך עליו השלום, אז אמרתי הנה באתי, כשאני ניגש לספר תהילים, כשאני בא לקרוא ספר תהילים, במגילת ספר כתוב עליי, אשרי תמימי דרך ההולכים בתורת השם. אני מסתכל בזה, אני אומר, תמימי דרך ההולכים בתורת השם, אשריהם ואשרי חלקם, זה מדבר אליי, תהיה תמים דרך, תלך בתורת השם. זה סימן של המשך הפסוק שם בתהילים, לעשות רצונך אלוהי חפצתי ותורתך בתוך מעי. זה סימן שבן אדם רוצה לעשות את רצון השם. מה זה בתורתך בתוך מעי? יש מי שהתייחס ללימוד התורה כאל שעשוע אינטלקטואלי, הוא לומד ידיעות כאלה, ידיעות אחרות, הוא יודע גמרא, יודע שולחן ערוך, הלכות יום טוב, סימן תק"ב, אסור להבעיר אש ביום טוב, אם זה מדאורייתא או מדרבנן, המחלוקת שראינו אתמול בפוסקים, כן? אם מותר ליהנות מאדם שעבר איסור והדליק אש ביום טוב. עוד ידיעות, הלכות שבת, הלכות תפילין, הלכות יום טוב, הלכות ציצית, הלכות תפילין, הכל. לא רק סך של ידיעות התורה. ותורתך בתוך מעי. אני זוכר באחרית ימיו של מורנו ורבנו הרב מרדכי אליהו זכר צדיק לברכה, אתמול היה יום ההזכרה שלו, יום השנה, 12 חודש. בזמן שהוא היה בבית אחרי האשפוז הראשון, היינו באים אצלו להתפלל הרבה. בתפילת הערבית היינו מגיעים אהבת עולם, ואז שם כתוב כי הם חיינו ואורך ימינו ובהם נהגה יומם ולילה. הרב היה עוצר את החזן באמצע התפילה. מה זה באמצע תפילת הערבית הוא עוצר את החזן? הוא אומר לו אל תגיד ככה כי הם חיינו ואורך ימינו ובהם נהגה יומם ולילה. התחילו לשיר כי הם חיינו ואורך ימינו ובהם נהגה יומם ולילה. זה היה דבר פלא. למה? הבן אדם היה סובל הרבה איסורים, כולו מיוסר, עבר דום לב, עבר אירוע מוחי, עבר ניתוח לב פתוח, אשפוז של 9 חודשים, מדוכא באיסורים. אבל בתורתך בתוך מעי, כל רצונו, כל מאוויה, כל חפצו, לעשות אווירה של שמחת התורה בכל השנה כולה. דהיינו להראות לנו את קיום הפסוק, שש אנוכי על אמרתך למוצא שלל רב, הנחמדים מזהב ומפז רב ומתוקים מדבש ונופת צופים. זה לא היה סתם סיסמה בשבילו, איזה דיבור שהוא מן השפה ולחוץ. הוא חי את זה, בתורתך בתוך מעי. זו המתנה שהשם יתברך נתן לנו בדורות, במשך הדורות. משה קיבל תורה מסיני, מסרה ליהושע, יהושע לזקנים, זקנים ללוויים. העברת התורה מדור לדור על ידי הצדיקים. כתוב בספר המידות, ביאת המשיח תלוי בקרבת הצדיקים. למה? אומר הבעל שם טוב הקדוש, יש פסוק בספר תהילים, קורבה אל נפשי גאלה. חוץ מהגאולה הכללית של עם ישראל, יש מושג של גאולה פרטית, לכל יהודי ויהודי באשר הוא. קורבה אל נפשי גאלה. אנחנו אומרים את זה גם באחד דודי, כן? מהי גאולת הנפש? שיהודי נמצא ליד הצדיקים ורואה כמה מתאים לו לאהוב את השם, וכמה מתאים לו יראת השם, וכמה התורה והתפילה זה לא דבר זר, חיצוני, מדכדך, מדכא, זה מרים אותו למקום אחר. זאת גאולת הנפש של האדם. לכן קרבת הצדיקים זה דבר מאוד גדול. לכן חשוב מאוד לקרוא סיפורי צדיקים. יש ספרים, אביהם של ישראל על הרב מרדכי אליהו למשל. 4 כרכים כבר יצאו. יש ספרים של שמחה רז על הרב אריה לוין. יש ספר על אדמו"ר מצאנז. יש היום גם כן ההילולה של הרבי שלומקה מזוויל. היה איש קדוש מאוד מאוד.
הוא נפטר ביום שימח שמו וזכרו היטלר הלך. היה בעל מופת גדול, איש פלא, עלה לארץ ישראל במסירות נפש עילאית, והיה עושה מופתים על ימין ועל שמאל. בספר צדיק יסוד עולם על הרב מסביב. כמה שהאדם יותר קורא ספרי צדיקים, סיפורי צדיקים, ונכנס לאווירה אחרת. לא כל הזמן להיות מושפע מהתקשורת, מהפוליטיקה, אלא לדעת יש עולם של תורה. והתורה היא אמת. חיי עולם נטע בתוכנו. השם יתברך יעזרנו על דבר כבוד שמו, שנזכה להגדיל תורה ולהדירה, שנזכה לקדש שם שמיים בכל מחשבה, דיבור ומעשה, נזכה להתקרב לצדיקים והם יטעו בנו את אור אהבת השם ביראתו, ונזכה לגאולת עולם במהרה בימינו אמן.